פרויקט של חיי. סוף טלפון וטילים. גטין זה מוצר שהתחיל מרעיון קטן, ודרך אפיון פשוט נהיה one stop shop לכל הצרכים של עולם המועדונים. הווייז של חיי הלילה. שלי זה להתחיל מהפרקים הכי קטנים ולהגיע לתמונה כוללת. מה זה גדין בשבילי? השימוש בטכנולוגיות החדישות ביותר של אפל. גטין זאת אפליקציה שמקשרת בין בניינים לבין מקומות בילוי. יחצן שעובר לאן כדאי לי ללכת. היחצן הווירטואלי הראשון בעולם. גטין זה יחצן וירטואלי בצורה של אפליקציה.